שלום לכולם, אני רועי מאינטראקטיב ישראל ואנחנו נעביר כרגע הדרכה על פקודות מסחר מהירות. אנחנו נעבור גם על כפתורים חמים כדי לעשות מסחר מהכפתור עצמו ולא מהאורדר אנטרי ממה שבדרך כלל רגילים, ואנחנו נשלב גם פקודות מסחר עם קיצורי כפתורים במקלדת. אז בואו נתחיל מהנושא של כפתורי מסחר. שימו לב שבצד ימין של הגרף יש לנו שלושה כפתורים שמגיעים אלינו בדיפולט: alert, buy ו-sell. alert זה לא קשור למסחר בפועל, זה קשור להתראה. כלומר, אם אני לוחץ על alert, אני יכול עם הפס הצהוב הזה לשחרר את ההתראה איפה שאני רוצה, וברגע שאני שם אותה כאן, אני לוחץ על activate, ובעצם המערכת תתריע לי ברגע שהמחיר יורד מהמחיר שהגדרתי כאן. כמובן שאם אני אשים את זה למעלה, אז יתריע לי כשהמחיר עובר את המחיר הזה מלמעלה. חוץ מהאלרט יש לנו בעצם פה שני כפתורים, buy ו-sell. בואו נראה מה קורה כשאני לוחץ על אחד הכפתורים. לפני זה אני אבטל את ההתראה הזאת, אני לוחץ על המקש ימני ו-delete alert. לוחץ OK. אז אני נותן לחיצה על כפתור buy, ושימו לב שבאותו רגע שלחצתי, אני מקבל אוטומטית פקודת מרקט לקנייה, פקודת סטופ ולימיט, טייק פרופיט וסטופ לוס. מה שנשאר לי מפה לעשות זה ללחוץ על טרנסמיט, ושיגרתי את ההוראה. אוקיי, כרגע ההוראה משוגרת, אני רואה פה מצד שמאל שההוראה בפנים, אני יכול לבטל אותה בכאן אם אני רוצה. בוא נבטל אותה ונבין איך אנחנו עורכים את ההגדרות של הכפתור. בעצם אני יכול לעשות פה כמה דברים מעניינים וכל אחד יתאים לעצמו את ההגדרות. אז אני לוחץ מקש ימני על כפתור buy ואני לוחץ על configure button. אוקיי, ברגע שלחצתי על זה נפתח לי מסך ההגדרות של הכפתור. אוקיי, אז יש לנו מצד שמאל את הפקודה הראשית ומצד ימין את האפשרות להוספת stop loss ו-take profit. אוקיי, אז אני יכול כאן להגדיר את פקודת buy. אם אני רוצה אני יכול לשנות את כמות המניות שאני הולך לקנות. בוא נגיד במקום 100 מניות נשים 10. order type כרגע מוגדר market, אני כמובן יכול להחליף אותו לכל סוג פקודה אחר. הפקודות היותר מוכרות נמצאות למעלה, בוא נלך על limit. את הלימיט אני יכול בעצם להגיד לו או שתשים לי בדיוק איפה שאני לוחץ על הגרף, שזה בעצם chart trader price. אוקיי, בוא נראה איך זה עובד. ופה אני אשים לו 0, תכף תבינו מה זה ה-0 הזה. אוקיי, ו-TIF זה בעצם התוקף של הפקודה, נגיד GTC. מהצד השני אני אחבר לו פקודת take profit. פקודת take profit היא תמיד תהיה limit, ונגדיר אותה מעל chart trader price, $3 מעל. אוקיי, ולמטה נוסיף את פקודת הסטופ לוס, וגם נגדיר אותה לצ'ארט טריידר פרייס מינוס גם 3. אוקיי, אז מה שהגדרנו זה בעצם ברגע שאני לוחץ על כפתור הבאי, אני בעצם צריך להחליט איפה אני משחרר אותו על הגרף, ובעצם הוא יקנה לי 10 מניות בלימיט. הלימיט יהיה בדיוק איפה שהנחתי את את העכבר שלי על הגרף, תכף תראו איך זה ייראה בפועל. והוספנו לזה פקודת take profit $3 מעל ופקודת stop loss $3 מתחת. אוקיי, כמובן שאפשר לעבוד גם עם אחוזים מי שרוצה ולא דווקא בדולרים, ונעשה אוקיי. ועכשיו שיניתי את הגדרות הכפתור. עכשיו כשאני לוחץ על הכפתור אני לוחץ על buy, ועכשיו נפתח לי מין קו שדרכו אני צריך להגדיר את פקודת הלימיט. אוקיי, אז בואו נגיד שאנחנו נלך קרוב ל-135 כמה שאפשר. אוקיי, 135.09. אני לוחץ, שימו לב שקיבלתי קנייה בלימיט בדיוק איפה שהנחתי את הקו, 135.09, טייק פרופיט $3 מעל, סטופ לוס $3 מתחת כמו שהגדרנו בכפתור. נשאר לי רק ללחוץ טרנסמיט, אוקיי, ולשגר את הפקודה. הפקודה שוגרה. מצוין. בואו נבטל את הפקודה ונראה עוד כמה דברים מעניינים. אם אני רוצה לראות יותר כפתורים, כלומר אני לא חייב לעבוד רק עם buy ו-sell, אני יכול להוסיף ממש פאנל כפתורים לגרף. אני הולך ל-view ואני מחפש button panel.
אוקיי? זה פאנל הכפתורים. עכשיו שימו לב שנוספו לנו פה עוד כמה כפתורים, ויש מסך ניהול שממנו אני מנהל את כל הכפתורים. אני הולך פה מצד ימין, יש לחצן של קונפיגור, הגדרות, לוחץ עליו, ובעצם אני מקבל את האזור של ניהול הכפתורים. מפה אני יכול לערוך כל כפתור, זה הכפתור שראינו מקודם, by limit, ויש לנו את כפתור cell. אם אני רוצה להיכנס להגדרות שלו, אני לוחץ על cell, edit, ומפה אני עורך את כפתור המחירה. אוקיי? אני יכול מראש ללחוץ גם transmit the order intensely, בעצם זה ישגר את הפקודה באופן מיידי. אוקיי? אם אני לוחץ על זה, הוא גם מתריע לכם על זה, כלומר ברגע שאני לוחץ על הכפתור, אוטומטית הוא עושה את הפעולה מבלי לבקש אישורים נוספים, אז צריך לשים לב אם אתם באמת מעוניינים לזה. מעבר לזה אפשר גם ליצור כפתור חדש. אוקיי? בואו נעשה את זה. אני לוחץ על new. אוקיי? ואני צריך לבחור הוראה. יש פה הרבה הוראות, אני כרגע אלך על משהו יחסית פשוט של cell. בואו נחפש את ה-cell. הנה הוא. אוקיי? cell. בוטון טקסט, אני יכול לשנות בעצם את הכפתור, אני מוריד פה את ה-V ואני רושם פה נגיד cell market, נגיד שזה מה שהכפתור הזה יעשה, cell במרקט, ואני יכול לשנות את הצבע של הרקע, נגיד שאני אעשה אותו בסוג של אדום, cell market, יופי. אז הצבנו את הכפתור איך שרצינו, עכשיו תכלס מה הכפתור עושה, הוא עושה לנו מחירה של נגיד 50 מניות, סוג הפקודה אמרנו מרקט, אוקיי, ו-TIF בעצם התוקף פחות רלוונטי כי זה מרקט, אז אני לא אגע בו, אוקיי, ובשלב זה לא נוסיף פה טייק פרופיט וסטופ לוס, ואני אלחץ על אוקיי, והוא נוסף לנו פה, וברגע שאני אעשה אפליי, זה גם יתווסף לי לפאנל. אוקיי, שימו לב שפה זה הכפתור החדש, וברגע שאני לוחץ עליו, אני מקבל את ההוראת מחירה עם סטופ-לוס וטייק פרופיט שמוגדרים באופן כללי לכל המערכת. אפשר לבטל את זה בעצם מהפריסט במערכת. אוקיי? אז זה היה בעצם עבודה עם כפתורי מסחר. שוב, אני מזכיר, אפשר לעבוד עם הכפתורים הרגילים או להוסיף את הפאנל מבוטון פאנל. מעבר לכפתורי מסחר, יש עוד שיטה לעבוד בצורה מהירה עם פקודות בגרף ובכללי במערכת מסחר, שזה נקרא hotkeys. hotkeys, הכוונה היא בעצם לקיצורי מקלדת. בואו נעשה איזושהי דוגמה, כדי להגיע למסך של ה-hotkeys, אני הולך להגדרות של המערכת, פה מצד ימין יש את המפתח הגדרות, אני הולך ל-settings, ובסטינגס אני הולך ל-hotkeys. אוקיי. בהוטקיז אני בעצם קודם כל צריך לבחור כמובן איזושהי פעולה, אז בוא נבחר פעולת קנייה. אוקיי, אחרי שלחצתי על קנייה פה, אוקיי, פה זה רשימת הפעולות, אני הולך ל-create shortcut מצד ימין למעלה, לחצתי על create shortcut ונפתח לי החלון הבא. בחלון הזה אני צריך קודם כל לעצב את הפקודה, מה הפקודה תעשה. אז בוא נגיד שהפקודה הולכת לקנות size, נבחר 15 יחידות, סוג הפקודה נעשה limit. אוקיי, הלימיט יהיה, בוא נגיד שהוא על האסק, בדיוק על האסק. כשאני רוצה בדיוק על האסק אז אני עושה 0, אם אני רוצה טיפה פחות מהאסק אני עושה מינוס משהו, ויותר אז פשוט מספר בלי פלוס. אוקיי, סוג הפקודה GTC, בוא נוסיף לו גם טק פרופיט בלימיט, בוא נגיד שאני רוצה 2% מעל האסק, וסטופ לוס, אני שם סטופ, מינוס 5% מהאסק, שם על אחוז מהאסק. אוקיי, ופה אני רוצה גם שיגור מיידי, אז אני מסמן פה את transmit the order ועושה yes. אוקיי, אז בואו נראה אם זה עובד. אנחנו עושים עכשיו, חוזרים, הגדרנו את הפקודה, עכשיו נגדיר את קיצור המקלדת. אוקיי, קיצור המקלדת, אני אגדיר אותו על Shift B. אוקיי, אני צריך ללחוץ על Record, ואז אני לוחץ אצלי במקלדת Shift B. אוקיי, שימי לב, הוא קלט את זה פה, Shift פלוס B, ואז אני לוחץ אוקיי.
אוקיי, הוא אומר לי איזושהי הודעה, אני אומר yes ואני לוחץ על apply. אוקיי, ובואו נראה אם זה יעבוד. אני צריך לסמן איזשהו נכס. אוקיי, לחצתי על shift b ושימו לב מה קרה, קיבלנו פה סל 15 במרקט, כמו ש... סליחה, בלימיט על האסק. יש לנו take profit 2% מעל וסטופ לוס ב-5% מתחת, כמו שביקשנו. אם אני רוצה פעם באה לא לקבל את ההודעה הזאת, אז אני לוחץ פה Don't display this message again ועושה Overwrite and Transmit, והפקודה הושלמה, וגם נכנסתי פה לעסקה על הדרך. אוקיי? אז זה היה בעצם עבודה עם קיצורי מקשים. עוד פעם אני אסביר איך עשיתי את זה, אני אעבור לאיזשהו נכס אחר ונעשה עוד פעם את השיפט בי. אני עומד על פייסבוק, ברגע שלחצתי על פייסבוק הוא כבר מוכן, אני יכול לעשות שיפט בי, אוקיי? ואופה, התבצע הרכישה של פייסבוק רק על ידי לחיצה על קיצורי מקלדת. אז כשאנחנו רוצים לערוך את הקיצורים או להוסיף קיצור חדש, אנחנו חייבים להגיע לסטינגס, הוטקיז, אוקיי? ולעבוד מהפאנל הזה. אם אני רוצה לערוך קיצור קיים, אני בעצם צריך למצוא את הקיצור שלי פה, הנה הקיצור שעשינו עכשיו עם השיפט בי, ואני עושה קונפיגר. ואם אני רוצה קיצור חדש, אני עובר לפאנל העליון, בוחר פה את אחת הפקודות, אוקיי? ואו שאני לוחץ עליה פעמיים, או שאני לוחץ create shortcut, מצד ימין לערוך את הפקודה, מצד שמאל ליצור את הקיצור דרך. אוקיי, אז אני מקווה שיהיה לכם המון בהצלחה, שזה יתרום לכם באמת לעבודה מהירה על המערכת TWS, וניפגש בהדרכות הבאות.